ערב טוב לכולם, יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. הנושא שלנו היום, אין לחם, אוכלים חמור. מה זה הדבר הזה? פעם יש משפט שקבעה, איך קוראים לה? מרי אנטואנט. אם אין לחם שאוכלו עוגות. היא הייתה כל כך מנותקת מהמציאות. ככה אומרים שהיא אמרה, אם ספרד נכון או לא נכון, אני יודע. בואו לך תואר לנוי, אלוהינו מלך העולם שהכל אין היום בדברו. בכל אופן, אנחנו היום נלמד ונקרא אחד מהזמנים, אולי הקשים ביותר שהיו בעם ישראל, שהתקיימו, או התקיימה כללה חמורה מאוד. יש זמנים בעם ישראל שהרבה לא מודעים להם מה עם ישראל עבר, לאיזה מצבים הגיעו, דברים שנשמעים הזויים, דברים שנשמעים יותר כנחלת הגויים, דברים שכשאתה קורא אותם, אתה קורא את אותה שורה ואת אותו פסוק פעם, פעמיים ושלוש, ולא מאמין למראה עיניך, וקורא שוב ושוב בפרשנים, ואז אתה מגלה שפעם הייתה שואה, נוספת על מה שאנחנו יודעים, שהייתה לפני כ-50 שנה, 60 שנה. 24 מיליון. ועוד כאלו וכאלו אסונות, איך שאנשים מגיעים לטירוף הדעת וטירוף החושים, בזמנים קשים, ונראה למה ואיך אפשר להגיע למצב כזה, איך אדם יכול להגיע למצב של אפילו קניבליזם. ובכלל אנחנו נשתדל לשאול האם קניבליזם כתוב ש... האם זה אסור מהתורה? אם יש לכם הוכחה, האם מותר לאכול בשר אדם? דיברנו על זה, לא? יש את הקטע בתלמוד שאימהות... לא לחיות, בלי קשר לחיות. האם בשר אדם אסור? אימהות פחמניות בישלו את... ילדיהם. אז מותר לאכול בשר אדם? לא. איפה כתוב בתורה? איפה כתוב שמותר? כתוב שאסור. כל ההיתרים נמצאים בתורה? אני אגיד לך, יש כלל שאומר שכל היוצא מן ה... הטהור, טהור. כל היוצא מן הטהור, טהור. כל היוצא מן הטמא, טמא. משמע, שאם יש לי פה חלב של פרה, אז אני יודע שהחלב שלה מותר והבשר שלה מותר. חלב עז, חלב מותר, הבשר. חלב כבשה, חלב אם, חלב מותר, הבשר מותר גם. מה, למה את אומרת אסור? זה שמותר, התינוק שותה חלב. אז אבל מה עם הבשר של האמא? הבשר הוא של בשר. זה אותו עיקרון צריך להיות, לא? לא. מה זאת אומרת? היוצא מן התמי, תמי, יוצא מן התואר אותו? להם אין, נשמה. רגע, אבל גם... בוא נגיד שיצאה הנשמה, מותר לאכול גופה? לא. אז מה? אז תחליטו. כי הגופה חוזרת לאחר. זה כמו עפר. אבל רגע, גם בעולם של היונקים, יונקים, לא כל החיות הם קשורות, הם יונקים את הצאצאים שלהם. אז הם מותרים לאכילה? אז אולי בעזרת השם אנחנו, ירשה לנו הזמן, אנחנו נדבר על זה קצת היום. מה המשמעות של הדברים האלה שעכשיו הזכרנו? דרך אגב, כן. עוד בשיעור של רב שרון הוא אומר שלפני הגאולה תהיה תקופה של חושך מוחלט. כמה ימים? זה בכמה ימים? ככה אומרים, כי אם יצא אתכם מצרים, הרינו נפלאות. אבל הוא אומר שבתקופה הזאת של החושך, עם ישראל מאוד יסבול. זה מלחמת גוג ומגוג, כתוב, אחד שמהמורים אמר, יתה ולא אחמינה. זאת אומרת שאמר, יבוא המשיח ושאני לא יחיה באותו הדור. מי לא יחיה? ככה הוא רצה לומר, אחד מהאמוראים, כי הדור יהיה אותו, תהיה תקופה מאוד קשה לעם היהודי. השאלה אם זה יהיה בדיוק כמו מצרים, שהקדש הוא ניצל את החושך, להרוג את כל אלה שלא מאמינים, או שלא רוצים לצאת. איזה חושך המדבר? בואו נכנס, אני לא רוצה להיכנס לנושא של גוג ומגוג. אבל מורי ורבותיי, אנחנו סוטים מהנושא בדיוק. אנחנו נדבר גם בעזרת השם, נקרא קצת על הנושא של האם מותר לאכול מסר אדם, ומאיפה יש איסור או מותר, יש איזה השלכות הלכתיות, אבל בואו לא נקדים את המאוחר,
ונתקדם לפסוק חב ג'. אנחנו בספר מלאכים בית פרק ו', למדנו בפרקים הקודמים, שבן הדד הרשע, מלך של ארם, תוקף ללא הפסקה את עם ישראל. הוא מקים מערבים, כן. אתה מקדיש את השיעור? בטח, השיעור הזה מוקדש לכל חולה עובדת ישראל, ולרפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, למשה בן רוזה, חומש תזכירו בפיכם, שמואל בן שמחה, מות בן חנה, ראש יצח אל עצם. הנה שריתה. כל מי שתזכרו כרגע בפייכם, ולעלו נשמעת שלמה דהן, שלמה בן... אנחנו רוצים להודות למשפחת דגני שערכו ככה שולחן כזה יפה. הנה בבקשה, עוגות, עוגיות. שזה בשבילי, מה זה בשבילי? זה לראותם בלבד. גם בשבילי לראותם בלבד. שלום עליכם, שלום עליכם, בכבוד. טוב, אז מה אנחנו למדנו פעם שעברה? שבן הדד המנובל, הרשע עושה מערבים. וזה מלמד אותנו שאסור לרחם על הרשעים, אסור לרחם על האכזרים, שכל המרחם על האכזרים, סופו ש... הוא התאכזר על הרחמנים, ואחאב השאיר אותו חי, אז הוא עושה צרות לבן שלו, ליורם, ותוקף, ועושה מערבים, וכנופיות, בלשון התנכי זה נקרא גדודים גדודים, אבל בשפה שלנו העכשווית זה יותר נקרא, יותר נכון נקרא כנופיות, כנופיות היו עושים מערבים בהרים, איך אומרים, התמעות בקרקע ובשטח בצורה מאוד מאוד מיוחדת. היו פושטים על הגדוד, פושטים בגדוד, ונכנסים לעם ישראל, וחוטפים, וגונבים, ואונסים, ורוצחים צרות צורות. אבל היה איזשהו זמן שהוא לא הצליח לתפוס את יהורם המלך, כשהעובר עם הצבא שלו ועם החיילים, בשום פעם, כי אלישע מזהיר אותו. זה מה שלמדנו לפני פסח. אז יום אחד הוא החליט שהוא הולך לתפוס את הנביא הזה, כי אמרו לו, הנביא, יש להם נביא, אתה לא תתפוס אותו אף פעם. לא משנה כמה אתה תתאמע בקרקע, אתה לא תצליח לתפוס את המלך הזה. למה יש נביא שם? הוא יגיד לו מה הוא, מה אתה מדבר? בחדר משקפך, הכוונה במקומות הכי אינטימיים, הכי שקטים, שאתה בטוח שאף אחד לא שומע, הוא יגיד לו, זה הכוח לומר כזה, שאני הולך לתפוס אותו. והוא עשה מצור, ואלישע ביקש מהקדוש ברוך הוא שיקה אותם בסנוורים. בסנוורים הכוונה שהם רואים, אבל לא מבינים מה הם רואים. זה הכוונה שזה לא? כן, זה לא עיוורון. צבא שלם, הולך אחרי חלילה נאמלין, להבדיל, הולך אחרי אלישע, והם מגיעים עד איכן שהיה נמצא המלך יהורם. ואז יהורם, כן, רוצה, אמר, וואה, הבאת לי את כל החיילים פה וזה, תן לי, אני עכשיו, אני, אנחנו מקיפים אותם, אני אגמור אותם. אמר לו אלישע, מה זה, אתה למטה תפסת אותם? אבל אז מה אני עושה איתם? אמר לו, תשמע, אתה תן להם לאכול. פתח מנגל, עושים להם פה על האש, ברביקיו. טוב, הנביא אומר, הוא צריך לעשות. ואז הם מאוד התפעלו מהגישה, מהחסד. ראו שאלישע מקיים רעב, שונאך, אכילהו לאחרים. אנחנו למדנו שזה, אם אתה רוצה להעניש את השונא, זה העונש הכי גדול. כמו שעשה יוסף לאחיו, נכון? שנים רבות האכיל אותם לחם על שולחנו, וזה היה העונש, זה שרצו להרוג אותו, ועשו עליו, חרשו עליו מזימות, בסוף הם נצטרכים לו. ככה זה. אז כתוב, ויקרה להם, כן, אנחנו נמצאים, עכשיו אנחנו ממשיכים הלאה, פסוק חב ג', שכתוב ככה, ויקרה להם קרה גדולה, ויוכלו וישתו וישלחים וילכו אל אדוניהם, ולא יספו עוד גדודי ארם, לבוא בארץ ישראל. אז אחרי שהוא עשה להם מה שעשה, ופתח להם שולחן, והאכיל מאות אנשים. כן? ראו והבינו הרמים שאין תועלת במלחמה שלהם נגד היהודים, וחדלו מן המערבים. עד כאן, פחות או יותר, למדנו בשבוע שעבר. אתה רואה שפעמים... היה מקופה של חזקיהו? לא. יורם, חזקיהו בוא אחר כך. אנחנו רואים שיש מכאן ללמוד על... ללמוד רחמים על שבועי מלחמה, אחרי ששרה הסכנה, ובעיקר אם האויב יותר חזק ממך. זה ודאי.
אז אין לו עכשיו עילה ותירוץ, וגם זה גורם, יש עניין של, שהאויב מעריך מאוד את מעשיך, וזה יכול להשפיע ולהשליך על הרבה דברים בחיים. רואים גם שמה שעשה אלישע בחוכמה, היה יותר גדול מכל החוכמה והמלחמות של אחאב. מה שהנביא יעץ לעשות, היה שווה. כי אחאב, כל המלחמות שלו, וכל האיום שלו, וכל הכוח שלו, הוא לא פחד ממנו עושה לדבר. ולא, מלחמה לא פסקה, תמיד היו איומים. אבל כאשר הנביא פועל בחוכמה, נפסק, הנה כתוב פירוש. ולא יספו עוד גדודי ארם לבוא בארץ ישראל. עד כאן. נו, אז מה קורה מיד אחר כך? הבעיה היא שיהורם מלך ישראל לא מתרגש יותר מדי מהמעשה הזה. הראו לך דבר גדול. האויב שאתה מחכה לחסל אותו, בא לידיך, נופל לידך כפרי בשל, רק ברצון השם. רק על ידי פעולה שהנביא עשה, כשכולם עיוורים הולכים כמו סהרורים. אתה רואה דבר כזה. אתה צריך להשתחוות לנביא, אתה צריך להשתחוות לקדוש ברוך הוא, להיכנע. אבל יהורם לא. תראו כמה עוצמה יש ברשע וביצר הרע. אמר הקדוש ברוך הוא, ככה חכה, אני מגרה בך את הדוב. מה כתוב מיד אחר כך? לא כתוב שיהורם חזר בתשובה. לא כתוב שהוא כנס את עם ישראל. אספר לכם מעשה גדול, מה קרה איתי היום, איך שנפלו לידינו. אנחנו עכשיו פותחים ישיבות, בתי כנסת, שיעורי תורה, מבטלים עבודה זרה, כלום! עולם כמנהגו נוהג. מיד אחרי זה אמר הקדוש ברוך הוא, ככה? אין שום בעיה. אני מגרה בך את הדוב, ומעורר עליך את אותו מלך. והיא, איי איי איי, והיא אחרי כן, ויקבוץ בן הדד מלך הרם את כל מחנהו, ויעל! ויצם על שומרון. נו, לא מספיק. מה קרה? אבל האמת היא שאתה לא מסיק מסקנה, כתוב ויהי וזה סימן לא טוב, אבל אתה לא מסיק מסקנה שמה שקורה עכשיו היא כתוצאה מזה שהמלך לא למד כלום מזה. ככה מפרשים מובעים. היינו מצפים לראות שיורם עשה תשובה. אנחנו נראה איזושהי סוג של תשובה נסתרת בהמשך. כן. שהוא עשה משהו לא גלוי, חס וחלילה שלא יראו. אבל אנחנו נראה שהקדוש ברוך הוא רוצה לא רק בסתר, אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם יעשה תשובה גלויה. למה? כי האדם, כשהוא עושה דבר פעולה גלויה, הוא משפיע בזה על אחרים. כשאתה צדיק לעצמך, זה לא טוב. הקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה צדיק גם כלפי חוץ. והייתם נקיים בעיני אלוהים ואדם. היו 24,000 תלמידים של רבי עקיבא. צדיקים, אבל לעצמם. שומרים לעצמם. ומסכנים את המגפה קשה ביותר. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תהיה דוגמה לאחרים. ללמוד על מנת ללמד. זה כל המטרה. למה הקדוש ברוך הוא אוהב את אברהם אבינו? שאומר כי ידעתי שיצווה את בני ביתו. הוא ילמד את בני ביתו. אם אתה פה רק לעצמך, אני ואפסי עוד, אני לא צריך אותך בעולם. אז גם התשובה שלך צריכה להיות כזו, מניין לנו. אם אדם מעליב את החבר שלו בפומבי, הוא צריך לבקש ממנו מחילה בפומבי. אם אדם עשה חטא כלפי בורא עולם, הוא צריך לתקן את זה. עכשיו, למעשה, אדם לא צריך לפרש חטאים בינו לבין בורא עולם. זה הדבר בזוי, בגנאי לו. אבל אדם שנמצא במעמד גדול, כמו מלך, כמו מנהיג, אם הוא עושה תשובה, הוא ישפיע על כל העם. הוא עומד בראש הפירמידה. כולם רואים אותו, כן. אז אני אולי באתי מוכר, אבל לא הבנתי. למה אלישע אמר לא להרוג את הערבים? הערבים? ערמים, ערמים. אלישע. כי אלישע אמר שזה לא רצון השם. ויהיה... הכל אלישע עשה ברצון השם. אלישע אמר שיש פסוק שאומר שאם רעב או האויב, תאכיל אותו לחם. הוא אומר, זה לא ראוי, זה לא אתיק, זה לא, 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 לא נראה טוב, זה לא אתיק, נכון? שאתה לוקח שבויים והורג אותם.
וזה הדבר שדיברנו על זה. שבויים? מה זה שבויים? Prisoners. אבל הם אויבים, לא? כן. עכשיו... לא לוקחים שבויים, אין הוצאות להורג של שבויים, זה לא מקובל. זה לא דבר נכון לעשות. אם היו במלחמה זה בסדר? במלחמה מדברים. לא, אם you fight against them, it's okay. אבל את לא יכולה לקחת שבוי. You take him as a prisoner and then you kill him. כן. דיברנו על זה בשבוע שעבר. כן. בסדר? בכל אופן, דיברנו שם שזה שונה מדוד ומלחמה של היום, שפה באו לתקוף אותך, או שאתה תוקף עיר. אז זה תנאים שונים, זה סוג של מלחמת מצווה וכו' וכו'. מי שרצה יראה בשבוע שעבר מה שדיברנו על ההבדלים בין זה לזה. נראה לי מי שלמד את הפרשה הזאת, כתב את הספר. חלילה מאמלין. אני יודע. תראי, הרבה הרבה נוצרים מקבלים השראה על הרבה דברים שכותבים. מאיפה, מה התנ"ך? איזה ספרים יקראו? ספר היסטוריה של הגויאבות? על חיי הארנבות בגואטמלה? מה יש להם לקרוא? הם קוראים אנשי תנ״ך, גם הנוצרים קוראים התנ״ך. מקבלים השראה להרבה דברים בחיים, זה עדיין. אז זה מזה. חלק מהנוצרים יודעים הרבה יותר מה שחלק מהנוצרים שלנו. לצערנו. הלאה, ויתר, בואו נמשיך. מורי ורבותיי, בן הדד הרשע עולה הפעם באופן גלוי, הוא כבר לא עושה מערבים, כפמו שכתוב, ויקבוץ בן הדד מלך ארם את כל מחנהו, ויעל ויצר על שומרון. עכשיו שהוא מביא... תקשיבו טוב, כשהוא מביא את כל מחנהו, אתה מדבר על כך שיש אזור שנקרא שומרון, עם, לא יודע, אני לא יודע להגיד לכם מספרית כמה יש, אבל ודאי מאות אלפי אנשים, הוא הביא את כל המחנה כדי לצור עליהם, שאומרים מצור, זה אומר שאין יוצא ואין בא. סגרו אותם מכל הערים שמסביב, והם עשו טבעות, חנק, סביב השומרון, עד כדי כך שמי שחי בשומרון באותו מעגל יכל לחיות רק בתוך המעגל. הווה אומר, יש אספקה. מה יש אתה יכול להשתמש, מה אין אתה לא יכול. עכשיו, מי שיודע, אזור השומרון הוא בעיקרו אזור הררי. גידולי קרקע אין כל כך הרבה. יש גידולים של בקר וצון, זה כן אין בעיה. יש חזירי בר, אני ראיתי בחיי שם, אני גרתי בקרני שומרון, ראיתי חזירי בר, כמו שאתם לא ראיתם בחיים שלכם. ראיתם פעם חמור? אני ראיתי חזיר בר יותר גדול מחמור. ראיתי, ירדתי וצילמתי, הגופה מתה בצד של הכביש, הייתי בטוח שזה סוס מת. התקרבתי וראיתי את הראש, זה היה פשוט חזיר בר ענק. הם פשוט מתרבים שם, כיוון שגרים שם יהודים ומוסלמים, שניהם לא אוכלים חזיר. הם מי שיצוד אותם. אז הם די מתרבים. אולי הנוצרים, אני לא יודע גם בבשר שלהם כל כך טוב. אבל הוא נראה חיה כל כך מגעילה. זה משהו מדהים. אבל אני חושבת שמה שהם אוכלים זה לא חזיר בר. הנוצרים. הנוצרים אוכלים הכל. כולם חוץ מהיהודים מותר להם הכל. מבחינת התורה, גם למוסלמים מותר הכל. מוסלמי גם יכול לאכול חזיר. הכור עשה על עצמו. מה? אז מה זה חלל? חלל זה אומר שהם עשו שחיטה. של בדץ אבו מוחמד. אז הם יכולים לאכול כל דבר עם שחיטה? כן. כן, הוא יאכל שחיטה של יהודים. למשל, אח שלו דליה, יש לו חמור עושה שחיטה באזור עזון. הוא הולך בין הערבים, תימני, ככה עם פאות. הוא יחיד בכפר כל הערבים סביבו. הולך לא פחות ולא יותר בית המטבחיים שלהם, כולם עם סכינים בדם. לא יודע, שנים הוא עושה את זה, שיהיה בריא שמשמור אותו. שוחט להם, חכים לו, אוהבים אותו. הוא בא לדעתי עם הציציות בחוץ, עם הכיפה שחורה, שלוש לייקס ככה. ואז אמרת, תגיד לי, אתה לא מפחד? הוא אומר, ממש פחד. אני עבר שלהם שנים. צריך משוגע אחד. הם נותנים כבוד ל... זה מה שאמרתי לו. אז הם מחכים לו שישחט, וזהו, שחט.
לא יודע אם מחכים דווקא לא, הוא שוחט לאחרים, וגם באותו זדן שוחט גם שם. מה שנשאר ולא טוב פה, נפסלו מילהם. בכל אופן, זו הכוונה חלל. אז עכשיו מצאו את הפטנט לעשות קצת כסף, כדי לתת חותמת חלל. למדו את זה עם היהודים, אז עשו להם בדץ מחמוד. מורה ורבו ישי, יש לנו פה מצור של לא פחות ולא יותר משבע שנים. ההספקה נגמרה. אין מה לאכול, אין גידולים, יש רעב, נגמר הכל. לא תרנגולים שיטילו ביצים, לא פרות, לא עיזים, לא כבשים, כלום, כלום, כלום. אנשים, אתה יוצא החוצה, חפש חמציצים, לחפש עשבים, אין מה לאכול. זה מצב קטסטרופלי. גם אם תרצה, אין. אין. אז מה עושים? אנשים, אתה רוצה לברוח, אתה יוצא החוצה, אז תופסים אותך חיילים, בום, יורים, הורגים, שוחטים, עושים דברים איומים. אז אנשים נמצאים במצור. מצור זה לא כמו היום. הצלב האדום בא מכניס אוכל, מכניס תרופות. צריכים להתפלל שירד גשם. אני לא מבין איפה הכרת הטוב של הבן הדוד. אין, כתוב לגבי גויים זה בעיה, כי אין אמונה בגויים, נכון? אפילו 40 שנה. אין אמונה. בידוע שעשה, שונא לעקוב, זהו, אין מה לעשות. היה בן אדם הכי נחמד והכי טוב, יום אחד מתעורר לו הפיוז שם, כתוצאה מדבר כזה ואחר, וזה יוצא לו. זה יצא לו, החבר הכי טוב שלך. אתה מבין? טוב, אז אנחנו רואים שיש מצור, והיא רעב גדול בשומרון, והנה צרים עליה, עדיות ראש חמור ב-80 כסף, מרוב העקב חריונים או דביונים ב-5 חסף. זה אינפלציה רצינית. תשמע, קודם כל בוא נברר מה מדובר כאן. מה זה בשר, מה זה החמורים הזה? ראש חמור. מה אתה צריך ראש חמור? צריך חמור לעשות מה? אז רבותינו אומרים, נגמר הבשר הכשר, התחילו לאכול בשר לא כשר. עד שאפילו, אכלתם פעם, מישהו פעם אכל ראש פרה? זה כבר לא אין כל כך הרבה בשר. אתה יכול אולי קצת בלחי, יש את הלשון. זוכר ש... זה נגמר, זה כל עצם שם הרוב. סבא שלי הביא רגל של פרה. זה גם רגל, יש בעצם. יש בעצם. אז פה נשאר חמור, חמור. אכלו, התחילו לאכול. את חיות המסע, בעלי הבהמות, אין מה לאכול. וגם זה ביוקר. אתה רוצה לאכול עכשיו קילו בשר הכי משובח פה, זה יכול, נגיד פאונד, יכול לעלות $20. שם עולה לך $200 הכי מגעיל וגם לא קשר. של חמור. ועוד מה? ורוב העקב חמישה, וחמישה כסף, מי שרוצה נגיד $50, חריונים, מה זה חריונים? זה הלשלשת של היונים. מה יש בלשלשת של היונים? זה המעשים גדולים, הגדולים של היונים. אז היונים היו באות ואוכלות, זרעונים שהן מוצאות בשדה. כן, והן לא יכולות לעכל את זה. אז מה שהיו אוכלות והיו בולעות ויוצאות, היו הולכים מפשפשים בצועה שלהם, מוציאים את הגרגירים, מחפשים את הזרעים בתוך גרגירים. ומה שנשאר, היו קונים להסקה. שיהיה להם חימום בלילה. תראו לכם את הסרחון ואת המחלות שבאו כתוצאה מזה. יונה יכולה להיות בעל חי מאוד מאוד מלוכלך. עם קינים, מקרציות, משהו לא יומן. זה דבר ידוע שהיא בעל חי מתונף. עכשיו, כן. היא לא נקייה, נמצאת בכל מיני מקומות כאלה, לא נקייה. מזכירי את הגמרא של רבן יוחנן זכאי, על המצור בירושלים. עם ביתו של... יצא שם המדרה מחפש בגללים של... כן. אז זה המצב. שימו לב מה אומר לנו הרד"ק. ראש חמור כמשמעו. מה הפירוש? כי הבהמות הטבעות והשקצים, הם היו אוכלים מפני הרעב. חריונים,
לכן כתיב קריא דיווי פירוש, פירושו דיוויוני פירוש, צועת יונים. מה שיוצא מחור היונים. והקריא לשון נקייה יותר, מה שזב מן היונים. זוב, דיוויונים, זוב, לשון דוב, זן ודלת מתחלפים. והתרגום יונתן כותב, דזבל מפקת יונאיה, מה שיוצא הזבל של היונה. בערמית, זין וזין. כן. והיו מבערים אש בצועת היונים, כי לא היו להם עצים. כי מפני המצור לא יוכלים לצאת מן העיר לחטוב עצים ביער. אומר הרד"ק ואדוני אבי, זיכרונו לברוכה, פרש דביונים, מה שבזפק של היונים, תופסים את היונה, חותכים לה את הגרון, ויש לה שם בזפק, משהו, כמו הסנאי שעושה ככה. כן, שעוד היא אוספת לפני שבולן. שהיונים היו יוצאים ואוכלים התבואה ונכנסים לעיר. והיו אנשי העיר לוקחים מה שבזפק היונים ואוכלים. כי מפני המצור היה רעב, אז היו משתמשים בזה, ובבשר של היונה. ומה שמצליחים, לא יודע מי שמכם אכל יונה, אני פעם יצא לי לאכול בשר יונה, וזה כל כך קטן, מי יודע מה מתלהם, זה שם דבר, כן. וכמו שאני מבין, גם היונות בעצמם היו רעבות. כי אם הם אכלו, אם יצליחו למצוא משהו, אז זה היה כבר זרעונים שהם לא יכולות לעכל והיוצא. אז גם הם היו בדיאטה חמורה, כן. מה הפירוש שמסבירים כל כך הרבה על הרעב וזהו? למה היה רעב בזמן של יעקב שהם מלכו לארץ מצרים, ורק אמרו, היה רעב בארץ? למה הם צריכים להגיד את זה? כל כך הרבה. מה הפירוש? למה? למה צריכים להגיד שיש רעב? פה? לא, לא, לא. נשאלת שירה, בזמן יעקב שהיה רעב בארץ, התורה לא מספרת לנו שאכלו חמורים וכל הדברים. כי זה לא היה כך. פה? לא היה כך. זה מצב שלא היה. אולי אף פעם שהיו צריכים לאכול בעלי חיים טמאים יהודים. זה המצור. בזמן יעקב היה רעב במקום אחד, הלך למקום אחר איפה שאין רעב. אפשר להשיג אוכל. זה עולה קצת יותר. בסדר, אבל אתה אוכל אוכל בריא. יש, יש חיטה, יש, רק זה עולה יותר, אין מה לעשות. יש מחסור בעגבניות. העגבניות עולה 5 קילו. 5 שקל, לא יודע, 5 שקל לקילו, סתם אני זוכר. שיש מחסור, זה עולה ל-20 שקל לקילו. אז משיגים עגבניות, רק זה עולה יותר. No big deal. אין מה להשיג, אין מה. התחילו לשחוט את הבעלי חיים שהיו עובדים איתם. את החמורים, הסוסים והכל. אבל זה לא נגמר בזה. הרלב"ג גם כן כותב, אני לא אקרא לכם את הרלב"ג, אבל הרלב"ג גם כן כותב, שמה שהסברנו לגבי ה... יונים שהם היו אוכלות ולא מעקלות, וגרגי העזרים נמצאים בחוץ ואוכלים, כן. ומה שהיוצאים לא מתעכל, אז אנשים היו אוכלים. טוב. עכשיו, אנחנו עולים שלב. נגמר גם זה לאכול. תסתכלו מה היה. שמעתם דבר כזה פעם אחת? והיא מלך ישראל עובר על החומה. ואישה צעקה אליו למור, אליו למור, אושיע אדוני המלך, יהורם, המלך תקוע בעצמו כמוהם במצור. ואומר אל המלך, ואומר אל יושיעך, אדוני, מאין יושיעך, מן הגורן או מן היקב? משפט ידוע, כן? פתגם. ואומר למלך, מה לך? ותאמר האישה הזאת אמרה אליי, תני את בנך ונאכלנו היום, ואת בני נאכל מחר, ונבשל את בני. ונאכלהו, ואומר אליה ביום האחר, תני את בנך ונאכלנו, ותחביא את בנה. שמעתם איזה סיטואציה? שאנשים לקחו את הבנים שלהם, הרגו אותם. את יודעת מה? אולי הרגו אותם, אולי מתו בעצמם הרעב. היו צריכים לבשל אותם, גועל נפש. או לצלוט אותם, ולאכול את הבשר בשביל לזרות. זה טירוף. היום בן אדם אומר, הוא מוכן למות, לא לאכול בשר של... סתם אדם, קל וחומר של הילד שלו. המלך מושא את עצמו בסיטואציה של דיון משפטי. ותכף נראה מה קרה שם. עכשיו סתם ככה, היא מאשימה את החברה שלה מה שמה עשתה? מה היא מאשימה את החברה שלה? היא אמרה, את הילד שלה אכלנו, של עצמה היא אכלה. מה עשתה לה החברה שלה? עבדה עליה, מה עשתה? את מי? את הבן שלה.
את הבן או את הבשר של הבן? האם היא לקחה את הבן חי והחביאה, או שאמרה, לא, את הבן שלי, המת, הבשר שהיא הכינה לעצמה, היא תשמור לעצמה. שבנת? עד כמה מצב היה חמור? זה שאכלו בנים אכלו, רק שהחביאו את הבשר אחד בשני גם. איזה טירוף הדעת, איזה שיגעון. זה השם עשה את השיגעון הזה? או שהם קיבלו את זה מרוב רעב השיגעון? זה ככה קורה. זה מה שיש בטבע, כשקורה שאדם מגיע למצב שכזה, הוא משתגע, הוא עושה דברים שהוא לא מאמין על עצמו שהוא עושה. יש סיפורים למחביר, בשואה, הדברים שאנשים עשו ולא האמינו שהם מסוגלים לעשות, כתוצאה מרעב, מפחד, רצון לשרוד, לחיות. אחרי זה הדרך. הוא לא אומר שלום שבשואה אכלו ילדים, אני לא יודע, אבל עשו דברים אחרים קיצוניים ביותר. לפני הרבה שנים, סליחה. עכשיו, כן. התרסק מטוס בשלג, בשלג. היה שלג. קראתי על זה. אכלו את החברים שלהם. היה בשלג. כן. המלך עובר על החומה. למה? הוא עושה ביקורת. הוא יודע שהחיילים שלו עייפים ורעבים ותשושים. אבל הוא רוצה לראות שהם מגינים מפני האויב. תוך כדי שהוא עובר, או לבדוק אם הם עומדים על משמרתם. ודרך אגב רואים שיש קצת קשות עורף של יהורם, שהוא לא, במקום תעשה איזו תשובה, תגיד, תעשה עצרת המונית, קוראים תהילים, מתפללים לשם, מי הושיע אותך עד היום? השם. ראית בעיניים שלך שרק הנביא והשם? אז הגעתם למצב שאוכלים אנשים, אוכלים בעלי חיים תמיים, זה ודאי הוא יודע. אז מה, מה יש לך? תראה כמה הגאווה והקשות עורף שיש לבן אדם. כבוד הרב, אם אתה מגיע למצב כזה שאין חיות כשרות ובשביל סורווייב אתה יכול לאכול חיות לא כשרות? זה ודאי שמותר. זה מותר לאכול, אבל לאכול בני אדם? אז אני, יש לנו שאלה בהלכה, האם מותר לאכול בשר אדם? איזה נפקא מינה יש לנו בשאלה פה? יש לנו כמה שאלות. שאלה ראשונה, האם בכלל יהיה מותר לאכול בשר אדם? כן? זה פרשת צו. אנחנו קוראים על האיסור של אכילת דם חיה ודם בהמה. אסור לאכול דם. למה אסור לאכול דם? איסור דם נזכר בתורה 7 פעמים. למה התורה מזכירה את האיסור הזה כל כך הרבה פעמים? זה כמו שהתורה מזכירה איסור חילול שבת 12 פעמים. אז רבנו בחיה בספר דברים, פרק י"ב כ"ג שם כותב שבעבר היו בני ישראל שטופים באכילה של דם והיה קשה להם לפרוש מהאכילה. כדי לעקור את התאווה של אכילת דם, התורה מדגישה הרבה פעמים את האיסור של אכילת דם. זה אומר שאתה צריך להוציא את הדם על ידי מלח ואחר כך לבשל או לצלות. או אם אין מלח, או אפילו אם יש מלח, לצלות, כי הכוח של האש או הגחלים מוציאים את הדם. אז הטעם הזה, כדי שעם ישראל יתרחק מהמנהגים של הגויים. והתורה רצתה להדגיש את החומרה הזו, אז היא כתבה את זה כמה פעמים, 7 פעמים, כמו שאמרנו, על חילול שבת. כותב הרע הזה, אני כותב, ומטעם זה הוא צריכה התורה להזכיר איסורו כמה פעמים. לפי שהיו רגילים בו הרבה, והיו קשים לפרוש. אוכלים דם קשה לפרוש? אני אתן לך עכשיו כוס דם, אתה יכול לשתות? לא. מותר לשתות דם של בעל חי? לא. תלוי איזה, יש בעל חי שמותר. דם של עצמך תלוי, יכול לשתות. של דג מותר. שותה? כן. אם עכשיו אתה רוצה לשתות כוס דם של דג, דג, איך נקרא, סלמון. מותר. קרפיון, שתי את הדם. זה בריא? לא יודע. מותר לך לשתות, רק מה צריך לשים קצת קסקסים למעלה. למה? כדי שלא יטעו לחשוב שזה דם אחר, שאסור. אבל זה מותר. יש כאלה, תדעו לכם, שפים שיודעים לעשות רוטב, רטבים, עם הדם של הדג, כמה מבחיל שזה נשמע. אבל דג, דגים מותר, דם חגבים מותר. לצורך העניין. כבד. טוב, כבד יש לו טעם של דג, נכון. אז בכל אופן, אבל גם זה, אפילו שזה מותר זה מגעיל. מי יכול לחשוב על הדבר הזה?
בכל זאת התורה אסרה, למה היו הגויים בתקסים שלהם שהם עושים העלאת קורבנות כאלה ואחרים, היו מעבירים דם בין אחד לשני. ראיתי לפני כמה שנים וידאו על החיים באיזה שבטים אבודים באפריקה. אז הם בבוקר, באתיופיה זה היה. מסאי. יכול להיות שזה, לא יודע, מסאי שם. זה בקניה. אני ראיתי באתיופיה, כמדומני, הראו על ה... מי נחשב עשיר? מי שיש לו הרבה ראשי בקר. אז הם קמים, כן, קמים בבוקר, יש להם, לוקח את הראש לחץ, הוא בא לבעל, עושה לו פרס בגרון, עושה קצת ככה, הוא לא מרגיש, שמים לו כוס, הוא ממלא אותו, הוא שותה, נותן לידים לשתות, זה היה כוס בוקר, שבוקר טוב שלו. אתה שותה כוס קפה, הוא שותה דם. ככה הם רגילים. ועם ישראל חי עם אנשים כאלה, יותר גרוע, והצריך, תראה, אומרים לך זה סגולה לזה, וסגולה לזה, קשה להפריד אותה מזה. לכן התורה אסרה. וכן דרך התורה בדברים החמורים, להזכירן פעמים רבות, כעניין שבת שהיא שקולה כנגד כל המצוות כולה, נזכר בתורה 12 פעמים. לכן עניין יציאת מצרים, נזכר בתורה 50 פעמים. אתם רואים העלייה, כמו דיברנו בזמנו, אני חושב, על היציאה כן, 50, שער 50. אז עכשיו, למה התורה באמת אסרה לאכול דם? אז בראשונים נאמרו מספר דעות. הרמב״ם במורה נבוכים, כדרכו בקודש, אומר שהמטרה היא לשלול את דרכי העבודה זרה. וכמו שהזכרנו קודם, ספר החינוך אומר במצווה קוף ממחת, מכיוון שהחיים של הבהמה נמצאים בדם שלה. כיוון שכאשר האדם לוקח את הדבר הבסיסי והקיומי ביותר ואוכל אותו, הוא מתרגל להיות אכזרי. אם אדם רוצה שהכלב שלו יהיה אכזרי ותוקפני, נתן לו בשר חי, זה דבר ידוע. נתן לו בשר מבושל, הוא נהיה צפון בון. כן? אוכל נקניקיות ברוטב, הכלב. אז יבוא שודד, פורץ לבית, הוא ינשוך את הכלב. אבל נתן לו בשר חי, הוא מחכה מי יבוא לטרוף אותו. זה מטריף להם את החושים. הדם עובר להם במוח. בדומה לכך, גם כן הרמב״ם כתב, הרמב״ן כתב בספר ויקרא, שאכילת הדם פוגעת ברוחניות של האדם. היא מוסיפה גסות לנפש. וכך כתב גם תלמיד הרשב"א. למה לא? לא, לא, לא. אם זה דבר שהוא מוכשר, אז זה לא נקרא. גם אם אתה רואה שיוצא רוטב אדום, זה לא דם כבר. המלח הוציא לו את כל הדם. זה משהו אחר של... לא יודע איך זה קרוא לזה, מה זה את השם של זה? שזה לא הדם. סתם צבע אדום, לא תרגש בזה. אבל אפשר לאכול שזה לא מבושל. אם הוא עבר קשה, כי אתה יכול... אתה יכול ללכת לסופר של שניצל מוכשר, לא לאכול, לא לשים אותו על האש, לא כלום, תאכל אותו ככה טרי. וזה לא בריא, זה לא בריא, זה גורם... זה גורם הרבה, יש חיידקים בזה. בכל חתונות יש איזה 5 סטייקים כאלה של אנשים שרוצים לאכול סטייק כזה. טוב. לא מבושל. אוקיי. האם מותר לשתות בשר של, סליחה, בשר אדם? האם מותר לשתות דם של אדם? לא. אתם אומרים לא. אז בוא נגיד ככה. אדם שנחתך פה, מותר לו למצוץ את הדם שלו? לא. אסור. לא. מותר. תחליטו. אני רוצה את זה. מה? אז אסור. זה דם שפירש מחוץ לגוף, אסור למצוץ את הדם. אדם שנחתך, אוכל סנדוויץ'. עכשיו יש לו חתך באצבע, הוא תופס את הסנדוויץ', פתאום גלה שיש שם אדום. יאכל את כל הסנדוויץ' או יזרוק אותו? יזרוק אותו. יש לו דם בחניכיים. יש אנשים שיש להם חניכיים מדממות. או פצע בלשון, זה קורה. אתה נושך את הלשון. יצא לו דם על הסנדוויץ', יזרוק את הסנדוויץ', לא. זה דם שיצא מחוץ לגוף. הלכה היא שלוקח את החתיכה של הדם, זורק משאיר לאכול. אבל הרבה אנשים יש בעיות של חניכיים, של דם בחניכיים. אז דם אדם הוא מותר או אסור? מה? דם של בן אדם מותר או אסור? זה דבר שנדון בו כרגע. שתייה של אדם. אז אמרנו שדם שפירש אסור. אבל אם אדם נחתך בתוך הפה, כאן בשפה בפנים, או בלשון, לא אומר לך עכשיו, תירק את כל הזה עד שתמות מחוסר דם. לא, מה שבתוך הגוף נשאר בתוך הגוף, אין בעיה. אבל דברים חיצוניים, כמו בעור האדם, בידיים וכו' וכו', אז זה אפשר, זה יהיה אסור. אבל
אבל יש אנשים שצריכים מנה דם בשביל לחיות. הגמרא, זה משהו אחר, זה אדם שמזריקים לו, לא שהוא אוכל. חוץ מזה גם יש פיקוח נפש, וזה אין בעיה. האם דם אדם אסור באכילה? יש כלל שאמרנו בתחילת השיעור, זה מובן מסכת בכורות, שם בדף עמוד ב'. הגמרא שם דנה על כלל מאוד ידוע. הכלל אומר, כל היוצא מן הטמא, טמא. וכל היוצא מן הטהור, טהור. אם יביאו לבן אדם חלב של ענקה, ענקה היא אשתו של הגמל. אז היא, או חלב אתון, שהיא אשתו של החמור, אז היא אסור, כי היא אסורה באכילה, והבשר שלה אסור באכילה, והחלב שלה אסור באכילה. אבל אם יביאו בשר פרה, או בשר, כן, או חלב פרה, יהיה מותר. עכשיו יביאו חלב אם, חלב אם זה מותר לילד שלה, נכון? האם מותר לילד לאכול את הבשר של האמא? אם, או לא, לא, אני סתם קיצוני, בוא נלך לזה. אם אדם, אם התורה, אם ההלכה מתירה לנו לשתות חלב אדם, יהיה מותר גם לאכול בשר אדם. כי יש כלל, היוצא מן הטמא, טמא, ויוצא מן הטהור, טהור. אז אם החלב שלו טהור, אז גם הבשר שלו שיהיה טהור. נכון? רק מה, תחפשו בכל התורה כולה. לא תמצאו בשום מקום שהתורה אוסרת לאכול בשר אדם. אין מקור לזה. אז מתוך כך שלמדנו שחלב אישה הותר באכילה, הגמרא מסיקה במקום אחר, מסרי כתובות שם, דף ס' עמוד ב', שמותר גם כן לאכול דם אדם. כי יש כלל, היוצא מן הטהור, טהור. אז אם האדם הוא טהור, והחלב שלו טהור, אז גם הדם שלו טהור. ממילא כל מה שיוצא ממנו, כולל דם, יהיה טהור ומותר באכילה. למסקנה היא שהגמרא מחלקת בשני סוגי דם, דם שפירש מהאדם ודם שלא פירש מהאדם. מה זה אדם שלא פירש מהאדם? זה דם שהוא בין השיניים ושפתיים, זה דבר שהוא הלכה לחיי היום יום שאנחנו מדברים כל יום, כן? אז אם הדם הוא על תפוח, נתת נגיסה, אז זה כבר דם שפירש. כן? אז לא פירש, מותר כמו החלב. אם הוא פירש, פרש לחוץ, כלפי החוץ, כשהוא על סנדוויץ' או תפוח, אז מדאורייתא יהיה מותר לאכול עדיין, כי זה עדיין יצא מבין אדם שהוא טהור. אם החלב שלו טהור, אז אדם שלו טהור. רק שחכמים אסרו אותו באכילה, כי חכמים חששו, אני לא רוצה להיכנס כל סוגיה, שאם מישהו יראה שהוא אוכל תפוח, שיש עליו דם, אז יחשבו שזה מדובר סתם בדם בהמה, או חייו שמותר לאכול, לכן חז"ל גזרו משום מראית עין. הנה, ראיתי אותו אוכל שם, היה לו קצת טיפות דם על הזה, הוא אכל, הוא בטח עשה לו איזה רוטב ומשהו, זה הטביל וזה. יש מטבילים תפוח מדבש, מטבילים בדם, זה טוב, כנראה זה הוא צריך חוסר ברזל, חוסר ברזל. זה לא תליק כמה דם? אם זה טיפה שבקושי רואים אותה, אז אם אדם ייתנו לו חתיכה קטנה של שרץ, יהיה מותר? כן, כן, יהיה אסור. שאלה אליך. את אומרת, לא להתייחד, הפסוק הזה שאומר, לא תאכלו את הדם כי הדם הוא הנפש. זה רק דם של חיה? כל דם אסור. כל דם. כל דם אסור. אבל בעיקר התורה אסרה על דם. למה אנחנו צריכים להיכנס ולגזור על זה? זה מדאורייתא. אז אנחנו אמרנו, שיש לחלק בין דם שהוא אסור, ודם שאתה לא יודע, שאלה על גביו. אז אני רק אראה לכם מה שמביא הרמב״ם בהלכות מאכלות אסורות, פרק ו' הלכה ב', הוא כותב ככה הרמב״ם, דם האדם אסור מדברי סופרים, אם פירש. ומה העונש, אם היה אחד כזה נתפס, מכין על תו מכת מרדות, זה מדרבנן. אבל דם בין השיניים, אומר הרמב״ם, בולעו ואינו נמנע. הרי שנשך בפת, עשה ביס בפיתה, ומצא עליה דם, גורר את הדם, זאת אומרת, הוציא את החתיכה זרוק, ואחר כך אוכל, שערי פרש. עכשיו, תראו איזה נפקמינות יש לזה להלכה. דם שבין השיניים, דם שנוזל מפצע, או דם שבין השיניים, כמו שאנחנו אומרים, ודאי שמותר באכילה. כמו שכותבת הגמרא, בפירוש מה הדין של דם היוצא מפצע באצבע, מותר באכילה וכו'. אני לא אכנס לכל הדיון, למדנו, ככה מביא התוספות בכריתות, בכריתות, שמכיוון שניכר לכל שמדובר בדם אדם,
שאדם עושה ככה, מותר למצוץ אותו, ואין חשש שיתבלבלו בין דם בהמה לדם אדם. כך פסקו להלכה גם הבן איש חי. כן? הילקוט כוסף כותב ככה. אם כי יתנו את היתר בכך שאדם עדיין נוזל מהפצע, הוא עושה ככה, ואת כל פעם נוזל לו. שהרי ניכר שאדם יוצא מהאצבע, אבל כאשר אדם כבר נקרש, יש חשש שההורים יחשבו שאדם הגיע ממקור אחר והתייבש על האצבע. משום כך יהיה אסור למצוץ אותו. זה לשון הלקוט יוסף. דם האדם אם פירש ממנו, כגון אם נשך בשיניו כיכר או פרי, יוצא דם משיניו על הכיכר או הפרי, בכיכר צריך לגרדו, ובפרי יש לשטוף אותו. אבל אם הוא דם, אבל אם אדם לא פירש ממנו, או שניכר שהוא דם האדם, כגון שהאדם נוטף מאצבעו, מותר. אבל אם אדם שעל גבי האצבע התייבש, אסור למוצצו מפני מראית העין. יש אדם שהתייבש לו, יש לו כבר גלד. ויש לו כזה עיגול כזה. ואז יש כאלה אוהבים שחק עם זה. נגדים, אז עוד פעם יכול לצאת דם. אבל אנשים ראו שאין לך דם על האצבע, פתאום אתה... אז זה יכול להטעות אנשים. עד כמה שזה שמע מוזר, העניין של מראית עין הוא דבר לא פשוט. עוד רגע. יש מחלוקת, יש מי שאומר, כנסת הגדולה, אדם עסק אליעזר, שאסור לאכול את הדם הזה. אני רוצה לדלג על זה, להגיע למה שאנחנו בעצם רוצים לדון בו, ובזה נסיים את המהלך הזה הראשוני. אז אם ילד בא לאמא בוכה, יש לו טיפת דם, היא לא יכולה לעשות לו בומות, כאילו שירגיש טוב, מותר לה? יהיה מותר לה, כי רואים שזה דם שם האצבע, אבל אסור לה למצוץ את הדם. סתם נשיקה. האם מותר לאכול בשר אדם? יש לזה שתי נפקמינות לפחות. יש נשים, אני קורא להן מטורפות, אבל שמעתי לא אחת ולא שתיים, וגם פנו אליי בזמנו, כיוון שהשתתפתי כמה וכמה פעמים בברית מילה, לשמור את העורלה. שמעתם על זה? לשמור את העורלה, סגולה, אני לא מאשים נשים שרוצות להביא ילדים ומתקשות, הן עושות דברים קשים ביותר. אבל זה ודאי שזה אסור לכל הדעות, כמעט לכל הדעות. שסגולה ללדת בן. כשיש מחלוק, כשיש שעת הדחק, שאין מה לאכול, מבינים לפני בן אדם בשר אדם או בשר נבלה. אז אדם אומר, אני רוצה לעבור על האיסור הכי פחות. מה יאכל? בשר נבלה או בשר אדם? בשר נבלה כתוב פירוש אסור. בשר אדם לא כתוב בתורה שאסור. אז מסתם הוא צריך לאכול בשר אדם. יהיה פה פחות איסור. אבל הוא צריך להרוג את הבן אדם קודם. לא, נגיד שבן אדם מת, שכאלה שמתו. מרעב, לא יודע מה. נמצא פגר. מתו מקפאו למוות. התקפת לב, לא משנה. פעם היה גם שאלה, הרדב"ז פסק בזה, שהיו המצרים לוקחים מומיות, גופות של מומיות, והיו, לא רוצה להגיד אתכם, אבל היו טוחנים אותם, ואת האבקה מוכרים לאנשים כסגולה לריפוי מהרבה מחלות. גם היום עשינו. אז הרדב"ז, כן, אז הרדב"ז פסק שזה יהיה מותר. למה? הוא אומר שהגופה הזו, בת 1,000 או 2,000 שנה, היא כבר כמו עפרה דערה. אין בה שום דבר, זה כמו עפר. אז יהיה מותר. לא. לא עושים איזה תרופות, אולי עד היום יש איזה שוק שחור של זה, אני לא יודע. יכול להיות. רוב הראשונים כתבו שמהתורה בשר אדם מותר באכילה. מה הראיה? כפי שראינו, הגמרא אומרת במסרת כריתות, שהיא פוסקת שכל יוצא מן התמא, תמא, יוצא טהור, טהור. ואם חלב ודם אדם מותרים באכילה, דם נאסר רק בגלל מראות עין, הוא הכרח צריך לבוא מדבר שמותר באכילה. מוכרח מכן שגם בשר אדם יהיה מותר. אז בואו נסכם את זה בשתי מילים, כי זמננו קצר. אז מניין אנחנו יודעים שבאמת בשר יהיה אסור? כי בתורה כתוב, זה תאכלו מן הבהמה. זאת אומרת, רק זה. כל מה שמסביב, לא. למדו מזה, מכלל הן, אתה לומד, אתה אומר לאו. זאת אומרת, זה כמו שאבא ילדים, אתם רואים מה שיש פה, זה תאכלו. עכשיו רואים, יש בחדר במבות, מותר? במבות זה כשר. מה נגיד לו? שיהיה אסור, למה? זה לא אוכל.
כי רק זה מותר. אבא אמר רק מה שזה מותר. התורה אמרה, רק הסוג בעלי החיים האלו, שאני פירטתי בתורה, רק הן יהיו מותרים. כל משהו, כל משהו אחר יהיה אסור. כולל בשר אדם. בכלל הן, אתה שומע עליו. אדם יש, לא מעלה גירה, אני אגיד לך, אני אגיד לך עוד סוגיה שיכול להיות. אם אתה רוצה להגיד לי שבשר אדם אסור, זה יוצר לי בעיה למשל בבישול. מה הבעיה? אם יש, אני לא רוצה להגיד אתכם, אבל זה הלכה צריך ללמוד. יש, זה קורה יכול להיות אצל הרבה אנשים שיש להם בעלי חיים בבית. כלב, חתול וכו'. כלב או חתול שהכניס את הרגל שלו לתוך תבשיל שנמצא על האש. או מתחמם. עכשיו, ידוע שכשיש אוכל חם, כל מה שיש בדיוק, הוא בולע, מה שנכנס לתוכו פולט ממה שיש בו. אז כלב או בעל חי אחר, כזה או אחר, הוא חתול, הוא אסור. והוא נכנס לתוך התבשיל, הוא אסר את כל התבשיל. זה הכל, זרוק את זה לזבל. כי זה פלט גם מהרגל של הבעל חי. טוב. עכשיו, האמא אמרה, רגע, בוא, בוא. אני רוצה לראות אם הצ'ון שהכנתי הוא טעים. היא מכניסה את האצבע. פתאום, אני צריכה עוד מלח. רגע, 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 מה עשית, מה עשית? את הבשר שלך אסור. הכנסת אצבע לבפנים. זה פולט איסור. עכשיו, היא אסרה את כל החמין? לא. לא. אמרתם את הסוגיה? כן, כן, הבשר לא פסול. אז נסתכל להלכה שזה יהיה מותר, זה לא אסר שום דבר במקרה הזה. לא תשאלו אותי, למה אין לי זמן, יש לי פה את כל הסוגיה לפניי, אין לי זמן, אז אני אגיד לכם רק את ההלכה. הרבה נשים עושות. תביא לי כפיית שאתה מביא, מה עושה ככה? מה זה בעיה? תדעו לכם שלגבי אכילת עורלה, האם מותר לאכול בשר עורלה של תינוק, זה לא פשוט שזה אסור, זה תלוי מחלוקת הראשונים. לדעת הרמב"ן והרשב"א מותר. למה? כי לפי השיטה שלהם, אז או שזה מגיל, אין איסור לאכול בשר אדם. וגם אם יש איסור דאורייתא ליהנות מגופה, זה רק מהאדם שמת. אבל במידה וחותכים חתיכה מאדם חי, אין בכך איסור. שם הרמב"ן מביא הספר ויקרא, פרק י"א, פסוק ג'. פסוק ג'. לטעת התוספות והראש, במידה וניכר שמדובר בבשר אדם, אין בכך בעיה. לדעת הרמב"ם ספר מצוות גרס מג, יהיה בכך איסור עשה וכו'. זו מחלוקת מאוד מעניינת למי שרוצה ללמוד את הסוגיה. בספר מראה הילדים, לי יש את הספר הזה, קראתי אותו המון בילדות שלי, מצאתי אותו אצל סבא שלי, ולימים שהלכנו למקובלים, לא יודע אם אתם מכירים את זה, ראיתי שהוא פותח את הספר מראה הילדים, זה נקרא, יש את זה עד היום אצל ההורים שלי, יש שם מערכה ה' באות י', הוא כותב שיש סגולה לאישה להתעבר, זה לקחת עורלה, למשוח אותה בדבש ולבלוע. מזה מסיקים שכנראה מותר. טוב. אני חושב שאם תשים מטפחת על הראש זה יעזור לה יותר. אוקיי. אז, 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 אז תראו שזה לא פשוט שיש איסור או מותר שיותר לאכול בשר אדם. אני אקרא עוד דקה בזה נסיום היום, כי בשבוע הבא נדבר על הנמשיך את הקניבלים וזימים שהיה לנו פה. נמצאנו למדים שהייתה כאן, היה כאן רעב כל כך טירוף הדעת. אני קצת, נרד קצת יותר לפרטים של מה בדיוק היה, איך הגיעו למצב כזה, ואיך אפשר להימנע ממצבים כאלו. בדרך כלל התשובה לכך היא תשובה, שלא עשו. ומעניין שאף אחד מעם ישראל לא התעורר לזה. בכל אופן המצב היה בכי רע כל כך קשה, שנשים היו צריכים לאכול בשר ילדיהם. קשה לנו לתפוס דבר כזה. מה? זה היה אחד הקללות. אחד הקללות הקשות מאוד. ורואים שזה דבר ש... באמת היה. רב רבותיי, אנחנו נברך את בעלי הבית שמערכים אותנו כל כך יפה בבריאות איתנה, איכות ימים ושנים, מתוך כוח, מתוך שמחה ונחת מהילדים,
יזכו לראות בחתונת כל יוצא חיל אצלכם. ולהיות שמחים וטובים. חודש הגאולה הזה לגור אחד ואחד מאיתנו. גאולה אישית ופרטית, ברכה והצלחה. ושפע כל מי שבא וטרח היום לבוא לשיעור, קדוש ברוך הוא ייתן לו בריאות, איתנה, לא תצטרכו, לא לרופאים ולא לתרופות, אמן. גם לכם. אמן, אמן, תודה רבה.